דני גוטווין הוא פרופסור להיסטוריה של עם ישראל. איש סגפן ורח דיבור שנחשב לאחד האינטלקטואלים הבולטים בארץ. אין לו רישיון נהיגה. כבר 26 שנה שהוא נוסע בכל בוקר בקו 37 לחדרו המבולגן באוניברסיטת חיפה ושוקע שם בלימוד. קורא וכותב מהבוקר עד הלילה. כשהוא רוצה להתפנק, הוא יורד על מנה פלאפל. עבור רבים בשמאל הישראלי, פרופסור גוטווין נחשב לאידיאולוג הראשי של המחנה ולמבקר הכי חריף שלו. השמאל הישראלי של 2015 הוא שמאל חלש ומובס משום שהוא מחכה את נתניהו. מישהו צריך להציב את האלטרנטיבה. עמדותיו שנויות במחלוקת ומושכות אש. בולשביק, קומוניסט, הזוי, גוטווין כבר שמע הכל. אבל הוא לא נרתע. כדי לבנות את האלטרנטיבה, הוא מתרוצץ בכל הארץ. מהרצאה להפגנה, מאוטובוס לרכבת, וקורא להחליף את השיטה. מהפכה. ההגנה על העניים זה קו החזית של מעמד הביניים. טוב, זה לא פשוט לשמוע שכל מה שלימדו אתכם על הכלכלה הישראלית, זה טעות. שלום לכולם. אני רוצה שנדבר היום על הכלכלה הישראלית ואיך היא משפיעה על החיים של כולנו. עבר, הווה, עתיד. אם אתם רוצים להבין את מצבה הנוכחי של ישראל, כדאי להשוות אותה למדינה שפחות או יותר דומה לה. יש מדינה כזאת. קוראים לה פינלנד. בואו נראה את הנתונים. ישראל, 8 מיליון תושבים, פינלנד, לא רחוק מזה, 5.5. בישראל, מעט משאבי טבע, בפינלנד, מעט משאבי טבע. התוצר המקומי לנפש, בישראל, 34,000, בפינלנד, 37,000 דולר לשנה. זאת אומרת, יש לנו אותה כמות כסף בקופה. עכשיו, בואו נראה מה כל אחת מן המדינות עושה עם הכסף הזה. איך נראים החיים של האזרחים? נתחיל בשיעורי העוני. ישראל במקום ה-34. כמעט רבע מהאוכלוסייה עניים. פינלנד, מקום 50. עוני של ילדים. שוב, ישראל במקום ה-34. כל ילד שלישי חי בעוני. פינלנד, מקום שני. צפיפות תלמידים בכיתה. ישראל 30 תלמידים בכיתה. פינלנד 20 תלמידים בכיתה. האם יכול להיות שיש קשר בין צפיפות התלמידים בכיתות לבין הישגי התלמידים בכל אחת מן המדינות? ישראל בתחתית. מקום 25 מתוך 34 מדינות. התלמידים בפינלנד מקום ראשון בעולם. אז מה קורה כאן? מה הסוד של הפינים? איך יכול להיות שעם אותה כמות כסף בקופה, הפינים מובילים בכל התחומים, וישראל מדשדשת בתחתית? פינלנד נמצאת במקום שבו היא נמצאת, משום שמנוהלת בפינלנד מדיניות שזו תכליתה. להביא אותם לרמת עוני נמוכה, עוני ילדים נמוך, חינוך גבוה וכדומה. ישראל מצויה היכן שהיא מצויה משום שזו המדיניות וזו הכוונה. ישראל מצויה בתחתית לא משום שאנחנו נכשלים, אלא משום שישראל היא הצלחה פנומנלית, היא הצלחה מדהימה, במדיניות שתכליתה להגיע להישגים האלה. איך אני יודע? משום שאני רואה רצף, מדיניות שנמשכת 30 שנה. 40 שנה, ובאופן שיטתי מביאה אותנו למקומות האלה, בלי טעויות, בלי סטיות. אנחנו במורד באופן שיטתי, כי זו הכוונה. ההבדל בין פינלנד לישראל נעוץ במדיניות הכלכלית חברתית. פינלנד היא מדינת רווחה. מנוהלת בה מדיניות כלכלית סוציאל-דמוקרטית.
בישראל שלטת מדיניות כלכלית ניאו-ליברלית. מה זו מדינת רווחה? מה זה ניאו-ליברליזם? הנה הסבר קצר. מדינת הרווחה נולדה לאחר מלחמת העולם השנייה כלקח מעליית הפשיזם והנאציזם. מדינות המערב הבינו שפערים חברתיים ועוני בממדים רחבים הם סכנה לשלום החברה. מדוע? משום שעוני מוביל לייאוש, וייאוש מוליד קיצוניות. אנשים רעבים ילכו אחרי כל מי שמבטיח להם לחם. לכן מי שרוצה להגן על הדמוקרטיה צריך להבטיח לאזרחים רשת ביטחון חברתית. מינימום הכרחי לקיום חיים שיש בהם כבוד ומשמעות. מדינת הרווחה גובה מיסים גבוהים יחסית, ובתמורה מספקת לאזרחים שירותים ציבוריים ברמה גבוהה. ככה נולדה מערכת הבריאות הציבורית, מערכת החינוך הציבורי, הדיור הציבורי, הבטחת העסוקה ושכר הוגן לעובדים. ההיגיון של מדינת הרווחה הוא היגיון כלכלי ודמוקרטי. ההיגיון הדמוקרטי, כל אזרח זכאי לשירותים דומים מהמדינה. ילד בדימונה יקבל אותו חינוך כמו ילד ברעת וילד בכפר שמריהו. ההיגיון הכלכלי, מדינת הרווחה יוצרת הון אנושי. אם ילד לומד במערכת חינוך טובה ונהנה משירותי בריאות טובים, יש סיכוי גדול שהוא יגדל להיות אזרח מועיל לחברה ולמשק. מדינת הרווחה היא האויב הגדול של שלטון ההון. מה שמתחיל להתחולל בשנות ה-60, דווקא לאור הצלחת מדינת הרווחה, בני אדם מתחילים לחשוב שאולי אפשר גם בלעדיה. הפקפוק הזה היה הנקודה שלה ציפה ההון. בשנות ה-60 צומחת במערב תנועת נגד כלכלית, הניאו-ליברליזם. היא מגיעה לשיא עם עלייתם לשלטון של מרגרט תאצ'ר באנגליה ורונלד רייגן בארצות הברית. הגישה הניאו-ליברלית טוענת שהממשלה היא הבעיה ולא הפתרון. כלומר, שהממשלה לא יודעת לנהל וזה גם לא תפקידה. רק תחרות ושוק חופשי יבטיחו צמיחה כלכלית ומשק יעיל. הניאו-ליברליזם ביקש לפרק את מדינת הרווחה ולהחזיר את השליטה במשק ובחברה מידי הממשלה לידי בעלי ההון. איך עושים את זה? הפרטה. במובן הצר שלה, הפרטה היא להעביר חברות ממשלתיות ומשאבי טבע מהניהול של המדינה לידי השוק החופשי. לדוגמה, ים המלח. בואו נעביר אותו לידי האחים עופר. הם ינהלו אותו טוב יותר מהממשלה. אבל, במובן הרחב יותר, משמעות ההפרטה היא שהמדינה מסירה אחריות מתחומים שלמים ומעבירה אותם לניהול השוק החופשי. בריאות, חינוך, דיור, מה שהיה פעם זכות אזרחית של כל אזרח, הופך לסחורה בשוק החופשי. מי שיש לו כסף, קונה. ומי שאין לו, בעיה שלו, לא של המדינה. הנקודה המדויקת להתחיל את הסיפור שלנו היא ה-17 במאי 1977, היום שבו שני הרעיונות האלה, מדינת הרווחה והניאו-ליברליזם, התנגשו. מדינת הרווחה הובסה, הניאו-ליברליזם ניצח. לניצחון הזה קוראים המהפך. אם כן, גבירותיי ורבותיי, ניצחון ברור למחל על פני המערך. היום חל מפנה בתולדותיו של העם היהודי. כשהליכוד עולה לשלטון, הוא משנה את המדיניות ממדיניות של מדינת רווחה עובר למדיניות ניאו-ליברלית. למה? הליכוד שאף לבטל את העדפות והטבות במשק שניתנו במובהק לחברת העובדים, לחברות בבעלות הישראלית הכללית. אל תשכח שהשלטון של מפאי היה כמעט זהה ואחד עם הסתדרות העובדים הכללית. אחת לשבועיים זומנת בבית הוועד הפועל בתל אביב ישיבת תאום מיוחדת. בזה אחר זה, בדיוק נמרץ, מגיעים לחדר צר מידות שבקומה החמישית כמה גברים. אלה הם כמה מהבוסים הגדולים של המשק ההסתדרותי. ובחדר הזה מרוכזת השליטה על יותר מ-30% של כלכלת המדינה. עד 1977 שלטה בישראל תנועת העבודה, המערך, שאחד מבסיסי הכוח שלה הייתה ההסתדרות, לטוב ולרע. להסתדרות באמצעות משק העובדים, מעורבות ביותר מ-100 קואופרטיבים בענפי הייצור, השירותים, התחבורה וההובלה. כך היא שולטת על יותר מ-80% משירותי האוטובוסים במדינה,
ובמחצית מהובלת המסעיות. ההסתדרות הייתה הלב הפועם של מדינת הרווחה הישראלית. בצד הטוב, ההסתדרות לקחה אחריות על תחומים שלמים של חייהם של אנשים בישראל. חינוך, בריאות, פנסיה, תרבות, ספורט. ההסתדרות גם הקימה מפעלים, בייחוד בפריפריה, והייתה המעסיק הגדול במשק. בצד הרע של זה, המשק הישראלי היה סגור וריכוזי. מי שלא היה חלק מהשיטה, בעיקר מזרחים בפריפריה, הרגיש לא שייך. בשורש מהפכת ההפרטה הישראלית עומד רצון פוליטי מובהק, ברור, חד, של מנחם בגין לפרק את יסודותיה של מדינת הרווחה הישראלית, משום שהוא רואה במדינת הרווחה את הבסיס לכוחו של המערך. 29 שנים חיינו תחת משטר פרוטקציוניסטי המשחית כל חלקה טובה בהם עם הפתקים האלה נודעים. אז בעצם ההיגיון של הליכוד בעלותו לשלטון היה לפרק את מדינת הרווחה, משום שמנחם בגין מעריך, ובצדק, שאם הוא יערער את כוחם של ההסתדרות ושל הקיבוצים ושל מדינת הרווחה, תנועת העבודה לא תוכל לחזור יותר לשלטון. הרעיון היה למחוק את הסדר הכלכלי-חברתי ולהכין את הקרקע לצמיחתו של סדר כלכלי נאו-ליברלי חדש. איך עושים את זה? השלב הראשון הוא שלב ההרס. ממשלת ישראל החליטה היום בישיבה מיוחדת על שורה של צעדים כלכליים חסרי תקדים. מסיבת עיתונאים גדולה שבה מצהירה ממשלת הליכוד על תוכנית הליברליזציה. ביטול הפיקוח על מטבע חוץ והפיכתה של הלירה הישראלית למטבע בת המרה. כאן מתחיל שלב חדש בכלכלה הישראלית, הליברליזציה. מה זה הליברליזציה? הדבר הבולט שם היה הסרת המגבלות על תנועות הון מישראל ואליה. לראשונה מאז הקמתה יוכלו אזרחי מדינת ישראל לרכוש, למכור ולהחזיק מטבע חוץ ללא הגבלה כמעט. פתאום השוק מוצף בכסף. הדבר הטכני הזה התחיל מהלך שהוא מהלך האינפלציה שילווה את כל שנות שלטונו של הליכוד. הנה למשל כיכר לחם שעולה היום 21 שקלים. לפני שנה, 4 שקלים ו-65 אגורות. התייקרות של 350%. אינפלציה שהיא לא תאונה, אלא מדיניות. הכסף מאבד מערכו מדי יום. בתוך חלון ראווה, העובדת מציגה מעיל חדש, מחיר חדש. כבר אין משמעות למחיר, 78,000 שקלים. פעם היה אפשר לקנות במחיר הזה וילה. הקצב המטורף הזה של האינפלציה הורס כל יכולת להתנהגות משקית רציונלית. מה שהבאת העודף יום ראשון, היום הבאת פחות, מה זה? בטח מרגישים, איזה שאלה. אנשים פשוט מאבדים את יכולת ההתנהלות שלהם. אני לא יודעת איך לעשות, אם כדאי לעבוד עם בנק או לא לעבוד עם בנק. מגיע למצב כזה איך אני אגיד לך, אני עומדת עם פפר ואני לא יודעת מה לעשות. ב-77, כשהליכוד עולה לשלטון, אנחנו מדברים על 42.5% אינפלציה בשנה. כדי להבטיח הקצאת משאבים מספיקים להשקעות. 7 שנים מאוחר יותר, סוף כהונתו של שר האוצר יגאל כהן אורגד, האינפלציה בישראל מגיעה ל-444%. 7 שנים עלייה של פי 10. מר ארליך, בניגוד למטרות של המדיניות הכלכלית של הממשלה, האינפלציה דוהרת. האם הדברים האלה פירושם שיש כישלון במדיניות הכלכלית? כאשר אתה רוצה לנתח גוף, חייבים גם להיות כאבים. עכשיו תראו, לאורך השנים סיפרו לנו שהאינפלציה הייתה מין איזה צונאמי שאיש לא ידע להתמודד איתו ואיש לא יכול לחזות אותו. מה שאני מבקש לומר הוא,
ההפך. האינפלציה הייתה האמצעי שיצר את הבסיס להתמוטטותו של כל המשק הישראלי הקודם. עלתה ממשלה עם גישה, נקרא לה כלכלה חופשית. היא עמדה מול משק מאוד ריכוזי עם שליטה ממשלתית. שש שנות אינפלציה חיסלו את השיטה הקודמת, ניקו את השטח למהלך הבא. למה לא? התפיסה של הליכוד הייתה שאתה יכול להשיג משק יותר יעיל ושומר גם על צרכים חברתיים תוך יתר תחרות ותוך הפרטה של מונופולים. דבר שאי שיתוף פעולה של ההסתדרות לצערי לא אפשר. זאת אומרת שהאינפלציה שימשה כאלמנט פוליטי בהיעדר הידברות עם ההסתדרות. דה פקטו כן, זו לא הייתה המטרה, אבל זו הייתה התוצאה. בעוד אזרחי ישראל נמצאים בתוך הטלטלה הזאת של אי-הוודאות שיוצרת האינפלציה, ניחתת עליהם מכה אחרת, שהיא עוד אמצעי של שלב ההרס, ביטול הסובסידיות. סובסידיות זו תמיכה ממשלתית במוצרי יסוד, כמו חלב, לחם, ביצים. הודעתה של הממשלה כי רק מחר יעלו מחיריהם של המוצרים המסובסדים, אפשרה היום לציבור הקונים לצאת למסע קניות מכל הבלייר. ממשלת בגין שוחקת את הסובסידיות ואומרת, נשאיר לשוק לקבוע את מחירי המוצרים. והתוצאה? זה עולה ב-50%. 50% אנשים באים, זה 50%, זה לא 5%, זה 50%. מחירי הלחם והחשמל עולים ב-40%. מחירי התחבורה הציבורית והדלק עולים ב-50%. המע"מ עולה מ-8% ל-12%. העלאה של מע"מ מ-8% ל-12% דומה למה? לכאילו היום היו מעלים את המע"מ מ-18% ל-27%. אבל החיים נמשכים. גל ההתייקרויות לא הסתיים. אחדים ימשיכו בוודאי לדבר על חלוקת הנטל. אחרים ימשיכו לשאת בעול. אבל בסדר זה לא נגמר. אלמנט חשוב לא פחות של שלב ההרס, זה העלאת הריבית. הריבית זה דבר חיוני לקיומו של משק מתפקד. באותה תקופה הריבית עולה מ-26% ל-57%. היא מוכפלת. הריבית הגבוהה בעולם שאנחנו משלמים בעצם מחסלת אותנו בהדרגה. למה עושים את זה? הנימוק הרשמי הוא הרצון להילחם באינפלציה. בפועל קורה ההפך. האינפלציה רק דוהרת קדימה. מדוע המדיניות עיקור האשראי נמשכת? היא נמשכת משום שהמטרה האמיתית של עיקור האשראי היא פגיעה במפעלי חברת העובדים ובהסתדרות, שהאשראי הוא החמצן שלהם. אבל לא רק מפעלי חברת העובדים נפגעו, כל המשק נפגע. עשרות מפעלים נסגרו, עשרות אלפי אנשים פוטרו, ובייחוד בפריפריה. יש לי 4 ילדים, וארבע ילדים אני צריך להביא להם לאכול. כדי להחליש את מוקדי הכוח שמזוהים מפלגת העבודה, הליכוד שורף את המשק כולו. אנחנו עובדים יום ולילה, לא מספיקים את האכול. מה זה? זה כלכלה זה? בתוך כל העניין הזה של אינפלציה, עיקור אשראי, עיקור מוצרים, העלאת מע"מ, פורצת מלחמת לבנון ביוני 82. זוכרים? מלחמת ברירה. ילדי ישראל ילכו לבית הספר בשמחה וישובו לבתיהם ברינה. בעוד המלחמה מתנהלת, הציבור הישראלי מנסה לגשש את דרכו ולמצוא מקום שבו הוא יוכל להבטיח את חסכונותיו. התשובה שניתנת לכך היא הבורסה. עוד 460,000, פרות 7, 8. פתאום הבורסה, שהייתה איזה מכשיר נידח שמרבית הציבור בכלל לא היה מודע לפעילות שלו, פתאום הבורסה הופכת להיות אירוע מרכזי. למה? כי אם אתה רוצה לשמור על החסכונות שלך בתנאי האינפלציה המטורפת, אתה צריך להשקיע בבורסה. קם בבוקר, נכנס לבנק, עושה את הפעולות שלו, וזהו, וניגש לעבודה, זה הכל. לא רק אנשי עסקים, כל פועל פשוט שרוצה להבטיח את כספו, הופך להיות בעל כורחו, משקיע. בלי הבורסה,
אף אחד פה, אתה רואה את כל האנשים האלה, אף אחד לא היה מסתדר בחיים בלי הבורסה. מה יקרה אם חס וחלילה הבורסה תיפול? אם הבורסה תיפול, אם הבורסה תיפול, האישה תהיה מסכנה. ואז, בינואר 1983, הבורסה קורסת. בינות לאנשים אלה המתגודדים בפתח הבורסה בתל אביב נמצא אחד שהפסיד אתמול 50 אלף דולר. אחר הפסיד אתמול את ביתו ואת מכוניתו. חסכונותיהם של ישראלים רבים נמחקים. לעתים מחצית, לעתים יותר. אתה חטפת מכה פה עכשיו? מכה על הפנים, מכה. כמה חטפת? הרבה כסף. מיליונים. לא חשוב כמה. מה נשאר העוגן שאנשים יכולים עוד להאחז בו כדי להבטיח את חסכונותיהם? המניות הבנקאיות. למה? כי מניות הבנקים מבוסטות. זאת אומרת, הבנקים דואגים באופן מלאכותי ולא חוקי לשמר את ערכן ולדאוג שהוא יצמח כל הזמן. בישיבת הממשלה שהתקיימה היום, מסר ראש הממשלה לממשלה על כוונתו להתפטר מתפקידו כראש ממשלה. בסוף אוגוסט 1983, ראש הממשלה מנחם בגין מודיע על התפטרותו ואומר, איני יכול יותר. הוא התכוון לעניינים המדיניים, אבל האיני יכול יותר ביטא גם את מצבה הקורס של המערכת הכלכלית ישראלית. ואז, כחודש מאוחר יותר, מפולת המניות הבנקאיות. הציבור הישראלי מתרושש. הבנקים נסגרים, הבורסה נסגרת, מדינת ישראל נכנסת לכאוס כלכלי טוטלי. מחכים פה אנשים שיפתח הבורסה. כולם בו עוברים באשראי, חייבים כסף, ופה סוגרים לנו את הבורסה. אני מדגיש, לא מדובר בתאונה. הוויסות של מניות הבנקים היה מדיניות, ולא היה צריך להיות שום כלכלן על כדי להבין שהמניות האלה יקרסו. אתה חושב ששר האוצר לא יודע את זה? יש שר אוצר? פה למעשה מסתיים שלב ההרס. בשנים האלה תקציב הבריאות קוצץ בשליש. מספר שעות הלימוד בבתי הספר היסודיים קוצץ בשליש. החוב החיצוני של ישראל הוכפל. מ-10 ל-20 מיליארד דולר. העוני בישראל מזנק. מ-25,700 משפחות עניות בשנת 79 ל-134,500 בשנת 86. כלומר, תוך 7 שנים מספר העניים בישראל גדל פי 5. זה המשמעות של האגדה על להיטיב עם העם של בגין. כדי לחסל את התשתית של מדינת הרווחה, הימין מוכן להרוס את המשק בצורתו הקודמת ולייצר קרקע פנויה לבנייתה של השיטה החדשה, היא הנאו-ליברליזם הישראלי. תוכנית הייצוב היא תוכנית שביצעה ממשלת האחדות הלאומית שקמה ב-1984, ממשלה משותפת לימין ולשמאל. 16 בספטמבר, ממשלת האחדות הלאומית מתכנסת לישיבתה הראשונה. האינפלציה צוברת תאוצה. ישראל צועדת לקראת פשיטת רגל. הביטוי הבולט ביותר של תוכנית הייצוב היה עצירת האינפלציה. ראש הממשלה בטוח שהאינפלציה תרד. מר פרס אמר כי מעתה הצלחת התוכנית הכלכלית מותנית באמון של הציבור ובשיתוף הפעולה שלו. ואכן, ביולי 85 מתקבלת החלטה לעצור את האינפלציה, וראו זה פלא, היא נעצרת. מה זה אומר שמחליטים באופן פוליטי לבלום את האינפלציה והיא נבלמת? זה אומר שהאינפלציה היא לא צונמי, אלא היא אמצעי פוליטי נשלט. כלכלנים שצפו שחורות מתבדים. עליית המדד נבלמת כמעט לחלוטין. בחסות תוכנית הייצוב מוקטנת מאוד מעורבות הממשלה במשק, ונוצר הבסיס למה שאנחנו מכירים מאז כמשטר ההפרטה. איך
מוצאים את הממשלה ומכניסים את השוק הפרטי, על ידי קיצוץ התקציבים. הממשלה החליטה אם כן לקצץ 375 מיליוני דולר בתקציב, עוד החליטה... בחינוך, ברווחה, בבריאות, בבנייה הציבורית. המגמה של קיצוץ בתקציב ציבורי היא הורדה של רמת השירותים הציבוריים, ויכול להיות שעבור חלק מהם שעד היום אנחנו נתנו אותם בחינם, יצטרך הציבור לפחות לזמן מה, שנה-שנתיים, לשלם תמורה. הקיצוצים בתקציבי השירותים החברתיים גורמים לכך שאלה הופכים בהדרגה להיות שירותים גרועים. אין אחיות ואין רופאים ומי שישנו נקרא. אבל אני מדגיש, השירותים הציבוריים הופכים להיות רעים אחרי שמקצצים אותם כדי להכניס את השוק. אחרי כל אותן שנים של אינפלציה, חוסר ביטחון, השוק מתחיל להיראות לישראלים איזשהו מקום שיקנה יציבות לחייהם. בזה הם כמובן טועים. זהו צעד חשוב מאוד קדימה בהבראת המשק. תוכנית הייצוב זה פרויקט משותף של הימין והשמאל. מי שמוביל את המהלך הזה ומממש את החזון הנאו-ליברלי של הליכוד הוא שמעון פרס, מנהיג מפלגת העבודה. וכאן עולה שאלה חשובה. איפה השמאל בסיפור הזה? אפשר היה להניח שהשמאל הישראלי יילחם על השקפת עולמו הסוציאל-דמוקרטית. יילחם על מדינת רווחה, על שיפור מצבן של השכבות החלשות. כל זה לא קרה. תחרות חופשית, שוק חופשי, שיהיה לצרכן את זכות המילה לומר, אני רוצה את זה ולא את זה. השמאל מצטרף בנפש חפצה אל משטר ההפרטה. המדיניות שהוא מציע איננה מדיניות של שיקום מדינת הרווחה, אלא הוא מציע דרך משלו להמשך מהפכת ההפרטה. הדוגמה לכשל המובנה הזה של השמאל היא ממשלת רבין השנייה. אני רואה עצמי ואת העבודה נושאים במחויבות לכלל הציבור בישראל על פי המדיניות שלנו. לזכותה של ממשלת רבין צריך להגיד שהיא הגדילה באופן דרמטי את תקציבי הרווחה. תקציב החינוך גדל ב-40%. תקציב הבריאות גדל ב-50%. תקציב הרווחה גדל ב-70%, ומיליארדים הושקעו במגזר הערבי שהוזנח במשך שנים. לכאורה, שיקומה של מדינת הרווחה. אבל ממשלת רבין השנייה היא הממשלה שהפריטה הכי הרבה. מה שהליכוד תכנן, העבודה ביצעה. הפרטת אל על יוצאת לדרך. בזק יוצאת להפרטה. החברה לישראל קנתה ב-115 מיליון דולר את מניות המדינה בחברת הספנות צים. בנק הפועלים, בנק לאומי, כימיקלים לישראל, איי-די-בי, קור, שקם, מספנות ישראל, 17 חברות ממשלתיות יצאו להפרטה. אמרו לנו תמיד שצריך היה להפריט את החברות האלה, כן היו חברות כושלות. בפועל, ההפך הוא הנכון. 73% מהחברות שהופרטו היו רווחיות. החברה אם היא רווחית או מפסידה, אינו מעלה ואינו מוריד, לעומת הצורך להפריט אותה. זאת לא מדובר פה בצעדי יעול נואשים. בישראל הפריטו לא כי החברות היו במצב של הפסד ו... תפקוד לקוי, הפריטו אותן כתוצאה של אידיאולוגיה של כלכלת שוק. חוק הבריאות הממלכתי מעביר את האחריות לשירותי הבריאות לידי המדינה. המדינה לוקחת אחריות על בריאותם של תושבי ישראל. לכאורה שיקום מדינת הרווחה. בפועל, ברגע שניתקת את הקשר בין
ההסתדרות לקופת חולים, פירקת את בסיס הכוח של ההסתדרות. אומרים לי בכל פגישה, מה בוער לך? שנה וחצי אני עובד על החוק ואומרים לי, מה בוער לך? לי לא בוער, תאמינו לי, ולחלק גדול מכאן לא בוער. אבל ל-80 אלף ילדים ללא בריאות, זה בוער. הסתדרות הייתה גוף מושחת, גוף שהפסיק לארגן עובדים שנים כבר. אני אספר לך, ביום שבאתי להסתדרות, היו 300 אלף גמלאים שגבו מהם כסף כי הם היו חברי קופת חולים. לא היה להם קשר להסתדרות, הם שנו את ההסתדרות, כפו עליהם להיות. היה גרעון של קרוב ל-4 מיליארד שקל של אז. לא היה לשלם משכורת. זה מה שהיה. חברה פושטת רגל. אתה יודע מה הדבר המדהים? שאתה מספר את הסיפור של התעמולה האנטי-הסתדרותית של הליכוד, נקודה אחר נקודה, שסוף סוף הגיעה לשלטון. ממשלה שאמורה הייתה להיות ממשלה סוציאל-דמוקרטית, הממשלה הכי סוציאל-דמוקרטית. עכשיו אתה תיתן לי לצייר. לא, אתה בולשביק, מה לעשות שאתה בולשביק? תקשיב, אין שום ספק שחוק הבריאות הפך את ההסתדרות לארגון נכה. להפך, הברנו אותה, מנענו את פירוקה, והיא התחילה עוד בתקופתי לעסוק בארגון עובדים, דבר שהיא לא עשתה שנים, והביאה להרס מוחלט של ארגוני העובדים בישראל. העבודה המאורגנת היא הבסיס של מדינת הרווחה. איגודי העובדים הם אלה ששומרים על שכרם וזכויותיהם של העובדים. בפינלנד, למשל, שיעור העבודה המאורגנת הוא 80%. ב-1977, 80% מן העובדים בישראל היו מאורגנים, כמו בפינלנד. כשרבין עולה לשלטון, ב-1992, אחוז העובדים המאורגנים הוא 65%. היום, ב-2015, אחוז העובדים המאורגנים בישראל הוא 25% בלבד. שפל היסטורי. כלומר, את מה שבגין תכנן, רמון ביצע. כמו לוויתן שאיבד את חוש הכיוון, אתם מסתערים על החוף, מסתערים שוב ושוב ורוצים להתאבד. ואני בכוחי הדל דוחף אתכם אל המים החיים. ואתם לא רוצים, ואתם לא רוצים. בישראל הייתה בעיה לברוא את שלטון ההון. כי ב-1977, עם המהפך, אין בישראל בעלי הון שלידם ניתן להפריט את המשק ואת השירותים החברתיים. לכן, אחד הפרויקטים של הנאו-ליברליזם הישראלי היה לברוא את בעלי ההון שלידיהם ניתן יהיה להפריט את המשק והחברה בישראל. מי הם האנשים האלה? אתם מכירים את השמות. משפחת דנקנר, שהיו להם מפעלי מלח. משפחת אופר, משפחה של סוכני ביטוח בחיפה, שהייתה להם איזה חברת אוניות קטנה. יצחק תשובה, שהיה קבלן קטן בנתניה, וכדומה. אלה האנשים שמשטר ההפרטה בונה אותם כטייקונים הישראלים. אם אתם רוצים דוגמה, תסתכלו על סיפור הפרטתו של בנק הפועלים. בקרקס הגדול של שוק ההון הישראלי, בני משפחת דנקנר נחשבו לאלופי הטריקים ושליפת השפנים מהכובע. הקסם המוצלח מכולם היה הטריק שהקנה להם את השליטה על הבנק הגדול במדינה והפך אותם לאנשים החזקים ביותר בכלכלה הישראלית. בנק הפועלים היה ונשאר היהלום שבכתר של הכלכלה הישראלית. בשנת 95 החליטה ממשלת רבין להפריט את הבנק. בתום מרוץ מורכב נשארו רק שני מועמדים לרכישת הבנק. משפחת הריסון, שעשתה את עונה מחברת ספנות בינלאומית מצליחה, ומשפחת דנקנר, משפחת אנשי עסקים ישראלית, כמעט אלמונית לרוב הציבור. מיליארד שקל נקודה 4 שילמה משפחת דנקנר תמורת 11% ממניות בנק הפועלים שקנתה מהמדינה. מאיפה היה לה סכום עצום כזה? ובכן, לא היה לה. מה שכן היה לה זה מפעל לייצור מלח באתלית על מאות דונמים של קרקע שקיבלה מהמדינה בשנות ה-50. בשנת 97 יזמו בני הדודים, דני ונוחי דנקנר, תוכנית לשינוי ייעוד הקרקע.
מתעשייה למגורים. אם וכאשר, יבנו שם אלפי דירות. בעסקה מפוקפקת עם מנהל מקרקעי ישראל, שכיכבה בדוח חמור של מבקר המדינה, הצליחו השניים לקדם את תוכניתם. ערך הקרקעות קפץ לשמיים. בינגו. עכשיו שימו לב ואל תמצמצו, כי הנה מגיע הטריק. עוד לפני שהעסקה אושרה, ניירו הדנקנרים עם אישורי הבנייה שקיבלו מהמדינה לבנק אחד של המדינה, בנק לאומי, וקיבלו ממנו הלוואה של מיליארד שקלים נקודה 4, שאיתם קנו מהמדינה בנק אחר של המדינה, בנק הפועלים. הבנתם את הקסם? המדינה העניקה להם אישורי בנייה מפוקפקים, שאותם שיעבדו לבנק אחד של המדינה, כדי לקבל הלוואת ענק, לרכוש בנק אחר של המדינה, וכל זה בלי להביא שקל מהבית. יפה, לא? תחיות כפיים. במי פוגעים תהליכי ההפרטה? הם פוגעים בעיקרו של דבר בשכבות הנמוכות, שאינן מסוגלות לרכוש את הבריאות, החינוך ושאר השירותים המופרטים. אבל השכבות הנמוכות מהוות את תשתית המצביעים של הליכוד שמחולל את מהפכת ההפרטה. וכאן נוצרת דילמה פוליטית שאתה מכונן את שלטון ההון על בסיס תמיכה של המעמדות הנמוכים, אבל ככל שהם הופכים להיות קורבנות של המדיניות הזאת, אתה מסתכן באובדן התמיכה שלהם. כדי לפתור את הדילמה הפוליטית, נוצרו בישראל שני מנגנונים שמהווים את ייחודו של משטר ההפרטה הישראלי. המנגנון הראשון הוא המגזור. החברה הישראלית בנויה על ציבורים רבים שמהגרים למדינת ישראל ויוצרים כאן את אותה החברה הישראלית שהולכת ונבנית תחת המושג של כור היתוך. כשאתה מגיע לארץ חדשה, אתה מאמץ את תרבותה, אתה מוזג לתוכה את מה שיש לך ונבנית בהדרגה איזושהי תרבות חדשה. רעיון המגזור הוא רעיון הפוך. הילדים שלנו לא יהיו פחחים, ניקח מהשמנת. במקום מדינת רווחה שאמורה לספק שירותים לכולם כזכויות אזרח, משטר ההפרטה הופך את השירותים החברתיים לסחורות, על ידי כך הוא מונע את השגתה מן המעמדות הנמוכים, כדי שהמעמדות הנמוכים יוכלו להשיג תחליפים לאותם שירותים שכבר מדינת הרווחה לא נותנת. הם מתארגנים במפלגות מגזריות, ש"ס, רוסים, ערבים, חרדים, ומתחילה מלחמת של הכל בכל על שאריות תקציבי הרווחה. הדוגמה הבולטת היא ש"ס. מדינת ישראל לא מגיעה לפריפריה. לא רק בפריפריה, זה טעות מה שחושבים. בתוך גוש דן יש פריפריה ויש גוש דן. בתוך ראשון לציון, בתוך חולון, בתוך בת ים, בתוך רמת גן, עם הבורסה הגדולה, בתוך תל אביב הגדולה, יש שם פריפריה גדולה מאוד. יש שם שכונות של עשרות אלפים, שכל הקדמה וכל הפיתוח דילג עליהם באופן טוטלי. בעצם אתם מתפתחים לממסד חברתי-פוליטי, אל תוך החלל שמותירה הפרטת שירותי הרווחה בישראל. אמת. ב-84 כשאנחנו באנו, פעלנו בוואקום גדול מאוד. בוואקום הזה נכנסנו. ש"ס לקחה ציבור קשה יום עם דיכאון, ש"ס הרימה את הציבור הזה. הכניסה להם גאוות יחידה. יש לכם עבר, יש לכם עתיד. בואו נתמודד ביחד. בואו נסתכל על המספרים. בין 84 ל-91, תקציב החינוך העצמאי, כלומר, החרדים האשכנזים, גדל פי 172. באותן שנים גדל תקציב החינוך של ש"ס פי 835. נתקדם. בין 91 ל-98, מספר התלמידים במוסדות החינוך של ש"ס קפץ פי 3. תקציב החינוך של ש"ס קפץ פי 6. הלאה, מספרים עדכניים. בשנת 2013 גדל תקציב החינוך כולו ב-12%. תקציב החינוך של ש"ס גדל באותה שנה ב-48%, כלומר פי 4 מהחינוך הכללי. מה המשמעות של הגידול הזה?
המשמעות הפוליטית היא שהמפלגות המגזריות מתחילות להיות בעלות עניין בפירוק מדינת הרווחה, משום שללא פירוק מדינת הרווחה אין בהן צורך. ובמובן זה, הן הופכות להיות שותפות של הימין במדיניות ההפרטה. לא, אז לא בדיוק, זה נכון. כשאתה מסתכל במבט הצער האקדמי, כן, והנתונים, אז אתה צודק, אבל צריך להסתכל בראייה יותר רחבה. כשאתה רואה גידול של מאות אחוזים, זה גידול פשוט בילדים במאות אחוזים. אני מעוניין שכל הילדים ילמדו לימודים ארוך. זה אתה טועה. אין עניין להגדיל את הרשת החשבון מישהו אחר. זה נכון שבסוף התוצאה יוצאת שמצד אחד הממסד בורח מהשכבות החלשות, וש"ס גודלת על חשבון הדבר הזה. זה לא שזה האינטרס זהה, הלוואי וזה לא היה קורה, אבל זאת המציאות בשטח. עכשיו, שלאיש לא יהיה טעות. תולדותיה של המחאה המזרחית בישראל, ודי סליב והפנתרים, הם ניגודו של ש"ס. הפנתרים תבעו את הרחבת מדינת הרווחה. מה רוצה ש"ס? ש"ס מקבלת את עקרון ערעור מדינת הרווחה, ואפילו פועלת לחיסולה, תמורת הטבות לחסידיה. הפנתרים אמרו, יש מדינת רווחה, תחילו אותם גם עלינו. אתם באתם, אמרתם, אין מדינת רווחה, אנחנו נבנה את עצמנו כמגזר. מי השיג תוצאות? עכשיו אנחנו מגיעים למנגנון השני, שמסייע למשטר ההפרטה, מדינת הרווחה החלופית שמוקמת בשטחים, או במילה אחת, ההתנחלויות. כל מי שעוקב אחר התפתחות ההתנחלויות אינו יכול שלא להתרשם מתנופת הבנייה בחודשים האחרונים, ומן העובדה כי יישובים שנבנו על התא הבנייה הזמנית מקים שורשים עמוקים באדמת יהודה ושומרון. אתם זוכרים את שלב ההרס, האינפלציה, הקיצוץ בסובסידיות? ובכן, באותן שנים מצהיר שר האוצר יגאל הורוביץ, שהוא היה ידוע בכינויו יגאל אין לי. שר האוצר צריך לקום ולהגיד בעברית פשוטה וגסר, אין לנו. שלהתנחלויות תמיד יהיה כסף. ההתיישבויות הן המנוף לסיכול תוכנית הפשרה הטריטוריאלית. בין השנים 77 ל-84 הוקמו מעבר לקו הירוק 80 התנחלויות. לפני 3 שנים החליטה הממשלה שאריאל תהיה עיר המחוז של שומרון. היום מתגוררות באריאל כ-350 משפחות. רוב התושבים באו לכאן לבנות מקום חדש עם איכות חיים גבוהה. תשימו לב, עוד ששירותי הרווחה מקוצצים, מספר המתנחלים הולך וגדל. ב-77 היו בשטחים 6,000 מתנחלים. ב-84 מספרם עולה ל-46,000. היום מספרם מתקרב לכ-400,000. איך מעבירים 400,000 איש לגור בשטחים? מציעים להם תנאים שהם אפילו לא יכולים לחלום עליהם בתוך הקו הירוק. כל מה שהופרט וקוצץ בקו הירוק ניתן בנדיבות ובשפע בהתנחלויות. 1,080 משפחות נרשמו להגרלת הקוטג'ים הראשונים בגבעת זאב. זכית בדירה? כן. אתה מרוצה? מרוצה מאוד. זה אומר לך שיפור בתנאי הדיור? זה בהחלט, ואני מחוסר דיור. אנשים שנאלצים לגור בדירות שיכון קטנות, בעיירות הפיתוח. הממשלה פשוט דוחפת אותם לגור שם. אנשים באו בגלל אידיאולוגיה. הם לא באו, וזה לא השפיע עליהם. אני לא אומר שזה בסוף לא עזר להם באיזושהי צורה, כי בפיזיקה של הכסף, בסדר, בסוף אם אתה מקבל איזושהי משכנתא קצת יותר טובה כמו נגב וגליל, אז זה עזר. האם זה היה המניע? ממש לא. ממש לא. האינטרס הפוליטי הוא ברור. ברגע שעברת לגור בשטחים, אתה, בכל המשפחה שלך, הופכים להיות תומכי הימין. האוכלוסייה באריאל מעורבת, מכל העדות ומכל השכבות, ולמרבה ההפתעה, כמעט מכל המפלגות. אני יודע שהמשפחה שלי ליכוד, זה מה שאני... גם אנחנו ליכוד. אני גם ליכוד. מי מערך? אני. בואו נבחן את תקציבי הרווחה שמפנה המדינה להתנחלויות ביחס לשאר הארץ. על חינוך של ילד בדימונה, המדינה משקיעה 3,700 שקלים בשנה. בחינוך של ילד בהתנחלויות בהר חברון, המדינה משקיעה 24,500 שקלים. פי 6 מהילד בדימונה.
בכיתה ממוצעת בתוך הקו הירוק לומדים 31.4 תלמידים. בהתנחלויות, שליש פחות. רק 21.7 בכיתה ממוצעת. בעיירות הפיתוח, המדינה משקיעה בכל תושב 1,892 שקלים בשנה. בהתנחלויות, המדינה משקיעה בכל תושב 2,695 שקלים בשנה. 50% יותר מאשר בעיירות הפיתוח. מענקי איזון שמשרד החינוך מעניק לעיריות כדי לבסס בין חזקים וחלשים. בעיירות הפיתוח מוענק מענק איזון של 671 שקלים לתושב. בהתנחלויות, המענק כמעט כפול מעיירות הפיתוח, 1,108 שקלים לתושב. החטיבה להתיישבות הוקמה כדי לדאוג לפריפריה, אולם בפועל היא משמשת זרוע של הממשלה להשקעה בהתנחלויות. תושב יישובי חוף אשקלון מקבל 12 שקלים לשנה. תושב ביישובי עוטף עזה מקבל 49 שקלים לשנה. תושב בהתנחלויות של הר חברון מקבל 1,418 שקלים בשנה. כלומר, פי 28 מתושבי עוטף עזה ופי 119 מתושבי חוף אשקלון. התנחלות אחת, בית אל, קיבלה ב-2014 תמיכה של 51.5 מיליון שקלים, שזה יותר מכל מה שהושקע בכל היישובים בנגב ובגליל, 115 יישובים יחד. אני לא מקבל את זה שאומרים את ה... יש את הבעיה למתנחלים, עכשיו הכסף הלך מהשכונות למתנחלים, לא היה ולא נברא. לוקחים במועצה אזורית ביוש, משווים אותה למועצה מקומית. בסדר, יש הסעות ביוש בתלמידים, כן, המועצה מקבל זה המון כסף, כי שר חינוך משלם את הסעות בכל הארץ אותו הדבר. זה מודיעין אלית, שמע, זה התנחלות הכי מאוכלסת בגדה, יש לך היום מעל 60,000 איש שחיים כאן. זה הפרוור של בני ברק. עיר המפלט הנדלנית של החרדים שחיים במרכז. מי שאין לו כסף לקנות בבני ברק, עובר הנה. וממשלת ישראל, אנו סלן, רק תבוא. זאת אנשים מגיעים לכאן, מחירים, שירותים. זה נכון לסיפור של ההתנחלויות בכלל. אם אתה מסתכל על המרכיב האידיאולוגי בסיפור הזה, הוא ודאי לא מספר את הסיפור הגדול של הגירה הישראלית לגדה. יש פה הטבות. תראה, ההטבה הכי משמעותית כאן זה כמובן מחירי הנדלן עצמה. בדבר השני, זה בעצם הכלכלה. זאת אומרת, רוב האנשים שאתה רואה כאן עובדים בתוך הבועה הזאת. אחד מזכיר, השני שוחט, השלישי רב. זה עולם בפני עצמו, וזה כלכלה מומצאת. התקציב הציבורי למעשה מאפשר לחברה הזאת להתקיים כמשק בתוך משק. לא תמצא כאן יום ב-25 שנים האחרונות שלא בנו כאן בנייה אינטנסיבית. אין דבר כזה. זה מקום שבונים כל הזמן. כל הזמן בונים. זה בנייה ציבורית? כן, מי שבונה כאן זה משרד השיכון. זה בעצם הבנייה הציבורית של ישראל. ממש אבל. מכאן צפון אנחנו בעולם אחר לחלוטין גם מבחינת המתנחלים, אין כאן חרדים בסיפור הזה. כאן אתה נכנס לעולם של התנחלויות איכות חיים, החמש דקות מכפר סבא הקלאסי של שנות ה-80, אתה זוכר. כל מה שאתה רואה כאן עכשיו, כל הבתים האלה, זה הכל שנתיים שלוש האחרונות. האמת עדיין לא מאוכלס. זה דם יגרה כאן, פיינה קירשנבוים למשל גרה בן אילי. זה ההתנחלות החילונית האולטימטיבית. התנחלות קלאסית של שנות ה-80, איכות חיים, חילונית. האנשים שחיים כאן, זה אנשים שגדלו, אתה יודע, בקופסאות, בשיכונים ובדירות של 60-70 מטר, כן? ופתאום יש לך מין איזה פרוור בורגני מריח אירופה במחירים זולים יחסית, קרוב לקו הירוק, מציאות אלטרנטיבית. שכונה חדשה של נעלה. זה מקום שהתחילו לבנות אותו לפני 4 חודשים, משהו כזה. אתה מקבל כאן 600 מטר מרובע מגרש. על המגרש הזה יושבת וילה של 170 מטר. נוף עד הים התיכון כל ערב. כל הסיפור הזה עלה לך 1.6 מיליון, 1.7 מיליון, כן? במחיר הזה מה אתה מקבל בראשון? מה אתה מקבל בפתח תקווה? כן? מה? מה אתה מקבל בראש העין? האנשים שבאים לכאן, תהיה עמדתם הפוליטית אשר תהיה, הם מתחילים לאמץ את העיקרון המתנחלי הימני. אין שום ספק, אנשים מאמצים שיח שהוא תואם את האינטרס שלהם. זה הפרויקט הלאומי הישראלי. זה הפרויקט הלאומי היקר, המורכב והמושקע ביותר משנת 77 ועד ימינו.
אתה יודע, זה המקום. כאן הכסף הציבורי הולך. את 20 השנים האחרונות בתולדות הכלכלה והחברה של ישראל אפשר להגדיר כעידן נתניהו. הוא משמש כראש ממשלה או כשר אוצר, אבל הוא האיש הכי חשוב בעיצוב פניה של הכלכלה הישראלית. דמיינו אדם ששוקל 45 קילו, שסוחב על הגב שלו אדם ששוקל 55 קילו. הרזה צריך לסחוב את השמן, בשלב מסוים הוא לא יכול. מי זה הרזה? זה המגזר העסקי. תשובה, שרי אריסון, שלמה אליהו, הטייקונים. ומי זה השמן? זה המגזר הציבורי. מורים, רופאים, שוטרים, עובדים סוציאליים. אנחנו מתכוונים להפחית, לייעל ולצמצם את הסקטור הציבורי. פחות מורים, פחות רופאים, פחות אחיות, פחות שוטרים, פחות עובדים סוציאליים. כדי להבין את עומק השבר, צריך להסתכל במספרים. ההשקעה הציבורית בחולה בישראל היא $31 בשנה. הממוצע ב-OECD הוא $82 בשנה, כמעט פי שלושה מאשר בישראל. איך זה בא לידי ביטוי? בישראל יש רק 1.9 מיטות לכל 1,000 חולים. במערב, כמעט כפול, 3.4 מיטות. והתוצאה? תפוסת המיטות בבתי החולים בישראל היא הגבוהה בעולם המערבי. 100%. נעבור לרפואה המתקדמת. מספר מכשירי ה-MRI על כל מיליון תושבים. באיטליה, 24 מכשירים נקודה 5. בספרד, 14.7. הממוצע ב-OECD, 12.6. בישראל, פחות מרבע מהממוצע. רק 3 מכשירי MRI על כל מיליון איש. מה קורה בתחבורה הציבורית? ההשקעה בישראל בתחבורה הציבורית היא 15% מהממוצע בעולם. לא באירופה, בעולם כולו, כולל אסיה ואפריקה. מה קורה בחינוך? בואו נסתכל על גני הילדים. בשוודיה כל גננת מטפלת בממוצע ב6 ילדים. בגרמניה ב12 ילדים. הממוצע ב-OECD הוא 14 ילדים לגננת. בישראל גני הילדים הצפופים במערב. כל גננת מטפלת ב-27 ילדים. כל המספרים האלה הם לא טעות ולא כישלון של המדיניות. הם הצלחה שלה. ישראל היא מדינה מודרנית, חזקה, מתוקנת, מתקדמת, שעוצמתה הולכת וגדלה משנה לשנה. תחת הנהגתו של נתניהו, החברה הישראלית הפכה לג'ונגל. אני רואה את זה בפריצה שלנו לשווקים החדשים, להודו, לסין, ליפן. אם המדיניות הכלכלית הנוכחית בישראל תימשך, הפערים בין עשירים ועניים ירסקו את החברה הישראלית וימוטטו אותה מבפנים. אחרי שתיארנו וניתחנו את המצב, נשאלת השאלה מהו הפתרון. איך אפשר לבצע שינוי במדיניות? אפשר. כי זה הדבר החשוב בכל הניתוח שהצעתי בפניכם. אם הפיכתה של ישראל לחברה מופרטת הייתה תולדה של מדיניות, מדיניות גם יכולה לשנות את תמונת המצב. מהי המדיניות שצריך? החברה הישראלית חייבת למקד את תשומת ליבה במעמדות הנמוכים. המדיניות צריכה להיות מדיניות שמעמידה במרכז את הפריפריה, את השכונות, החלשות. מה שטוב להם, מה שיקדם אותם, יעלה ויצמיח את כולם. הפתרון שאני מציע הוא מדיד. תוך 3 שנים על ישראל להגיע לממוצע נתוני מדינות ה-OECD. ותוך 6 שנים, לשליש העליון בטבלה. שודד, פעלים, נורים את הרבים. שודד, פעלים. האם זה אפשרי? זה אפשרי. מדינה משטרה! מדינה משטרה! אף פעם אל תמעיטו בכוחם של האזרחים להתארגן
ולפעול יחד לכינון של עתיד משותף וטוב יותר. במי זה תלוי? רק בנו. Thank you.